מסיפורי סבאיתא לנכדיו. והפעם הסיפור על ג'ובנינו חסר הפחד. זה סיפור אמיתי שקרה באיטליה לפני לא הרבה שנים. היה בחור צעיר, קראו לו ג'ובנינו, אבל כולם קראו לו ג'ובנינו חסר הפחד, משום שהוא לא פחד משום דבר. לא משנה מה הציעו לו, לא משנה מה סיפרו לו, לא משנה מה הוא ראה, לא משנה מה הוא עשה, הוא לא פחד מכלום. יום אחד, כשהוא היה בטיול, הוא היה כבר עייף, אז הוא ראה איזה מלון, ונכנס למלון ושאל אם יש להם חדר פנוי כדי שיוכל לישון בלילה. ובעל המלון אמר לו, בעונה הזאת כל התיירים באים, הכל מלא, אין לי חדר, אין לי מיטה בשבילך אפילו. אבל מה? יש לו רחוק מפה ארמון שאני יכול לשלוח אותך אם אתה מספיק אמיץ, ותוכל לישון שם עד הבוקר. למה מספיק אמיץ? שאל ג'ובנינו. כי עד היום כל מי ששלחתי לשם לא חזר. איש ממנוחה עוד לא חזר, אמר בעל המלון. כל בוקר באים אנשים עם ארון ולוקחים את מי שהיה שם כי הוא מת בלילה. וכל יום מפנים מישהו. אני לא מפחד משום דבר, אמר ג'ובנינו. תן לי בקבוק יין, תן לי נקניק ואני אלך. אז ג'ובנינו לקח בקבוק יין, לקח נקניק קטן, לקח את המקטרת שלו והלך לארמון. הארמון היה בודד, שומם, הוא נכנס פנימה וישב שם וחיכה. הוא סידר לעצמו קורסה כדי שיוכל לנמנם וחיכה וחיכה. והשמש התחילה לשקוע והלילה הגיע לאט לאט. ואז הוא ישב ככה וישן את המקטרת. פתאום הוא שמע מתוך הערובה מישהו צועק, שאני אזרוק למטה? ואז ג'ובנינו אמר, בטח, תזרוק, מה? טרח, נפלה רגל למטה, רגל של איש. ג'ובנינו הסתכל ושתה כוס יין. ואז הוא שמע עוד פעם צעקה, אותו קול, שאני אזרוק את זה למטה? בוודאי, אמר ג'ובנינו, למה תפסיק באחד? טרח, נפלה עוד רגל של איש. ג'ובנינו עכשיו נתן ביס בנקניק. ואז אחרי כמה דקות הוא שומע עוד קול מהערובה. שאני אזרוק את זה למטה? קדימה, אמר ג'ובנינו, יאללה. אז נפלה יד של איש. וכל כמה דקות הוא שמע את הקול. שאני אזרוק למטה? כן, אמר ג'ובנינו. ונפלה עוד יד. ואז, שאני אזרוק למטה? בוודאי, אמר ג'ובנינו. עכשיו, כרגע. ואז חזה של איש נפל למטה. ג'ובנינו חיכה וחיכה, ואז מלמעלה נשמע קול. שאני אזרוק גם את זה למטה? בטח, אמר ג'ובנינו, אני מחכה רק לזה. ואז נפל ראש דרך הערובה, ראש של איש, והראש התחבר לחזה, והחזה התחבר לידיים, והכל התחבר לרגליים, ופתאום קם איש ענק שנעמד שם ככה, ואמר לג'ובנינו, אוקיי, אתה בוא איתי עכשיו, קח את הפנס ובוא איתי עכשיו. הם הלכו, ואז הם הגיעו לאיזה דלת, וענק אומר, תפתח את הדלת. אתה תפתח את הדלת, אמר ג'ובנינו. אתה תפתח את הדלת, אמר ענק. אתה תפתח את הדלת, אמר ג'ובנינו. לא, אתה. בסוף ענק ויתר, ענק פתח את הדלת. הם נכנסו והם הגיעו לפרוזדור. הם הלכו על פרוזדור עד שהגיעו לדלת קטנה. וענק אמר, תיכנס. אתה תיכנס, אמר ג'ובנינו. לא, אתה תיכנס, אמר ענק. לא, אתה תיכנס, אמר ג'ובנינו. ואז ענק ויתר, והם נכנסו והגיעו דרך הדלת הקטנה, ראו חדר מדרגות. תרד למטה, אמר הענק. אתה תרד למטה, אמר ג'ובנינו. הענק כבר ידע שהוא לא יכול להתווכח עם ג'ובנינו. אז הוא ירד בעצמו למטה, והם הגיעו לחדר, ובחדר הייתה אבן גדולה מונחת באמצע החדר. והענק אמר לג'ובנינו, תרים את זה. אתה תרים את זה, אמר ג'ובנינו. אני לא ארים את זה, אמר ענק, תרים את זה אתה. אתה תרים את זה, אמר ג'ובנינו. אז הענק ויתר והרים את האבן בקלות, כי הוא היה ענק. מתחת לאבן היה בור, ובתוך הבור היו 3 סירים מלאים במטבעות זהב. קח אותם למעלה, אמר הענק. אתה תיקח אותם למעלה בעצמך, אמר ג'ובנינו. אמר הענק, לקח את 3 הסירים, טיפסו למעלה,
במדרגות ודרך הדלת וחזרו דרך הפרוזדור עד שהם הגיעו לאולם הגדול של הארמון. ואז הענק אמר לג'ובנינו, ג'ובנינו, אתה עזרת לי והכישוף נגמר. ואז הוא לקח רגל אחת שלו וזרק אותה למעלה בערובה. סיר אחד של זהב, אמר הענק, זה בשבילך. ואז הוא לקח את יד שמאל וזרק בערובה. הסיר השני של הזהב, אמר הענק, זה בשביל האנשים שכל בוקר באים עם ארון ריק כדי לקחת מפה מישהו. ואז הוא הוריד רגל ימין, זרק אותה לערובה, למעלה. והסיר השלישי זה לאדם העני הראשון שאתה פוגש. ואז הוא זרק עוד יד, זרק את החזה שלו, פרק את הראש, אף למעלה, ולא נשאר שום דבר. וג'ובנינו נשאר בארמון, וכשבאו בבוקר האנשים לקחת את מי שמת, הם כל כך התפעלו לראות את ג'ובנינו יושב בחדר ומעשן מקטרת. וג'ובנינו לקח את כל הזהב, וחילק למי שהוא רצה וחילק לעניים, ונתן חלק לאנשים, כמו שהענק ביקש, לאנשים שהביאו את הארון, והוא חי חיים טובים מאוד והוא היה עשיר, עד שיום אחד שהוא הסתובב, הוא ראה את הצל שלו, וכל כך נבהל שהוא מת מפחד. וזה סוף הסיפור.